את עושה לי יפה כמוך לפני לבשתי שכדאי לי להתקרב אז התחלפתי מה מצלחת אני באהב אותך בהתקלחת שקיבלת עשית אותי שלך נלחם ניצחתי רק כדי מבחינתי כובש את כל כולי הכל כולל אותי ביחד עכשיו נפרח כי זה עוד דף חדש בחיים עוד אהבה שבחיים לא חשבתי שתתפוס אותי בפנים תתפוס אותי בחיים כי הרגשתי מת לפני שבאת אליי רק עכשיו כולל ש... כן, רק תמיד אותי יגידו איך להיות איתה להיות שלך רק ימים יגידו איך להיות איתה להיות שלך עכשיו אני קולט עלמת איך שחייתי בסרט איך חזרתי אותי לבד פתאום מרס מזוודה ולקחת אהבה איזה פאק קולטת על לילות שבהם חזרת מאוחר שבאתי לחכך להתחכך אמרת עזוב מחר העליפות שביום הסינונים בטלפון החוסר יחס למקביל אחרי שנתתי הכל איזה בס איזו הרגשה חרה חשבתי שפתחתי דף חדש עכשיו הכל ירד למטה עוד דף חדש נזרק לפח עוד סיפור שלא מוצלח, עוד דמעות שיעידו על עצמם כמה אהבתי אותך, אהבתי כל כך רק אני יגידו, ביגה ועכשיו אני אוסף את השברים שישן, אוסף את כל הרצף שבלב כשעזב מצב נתון, הכרתי בובה, ממש ברבייה אמיתית היום את שוב בחלון, אהבה, איפה שהיית כשהכרנו אז הכל היה פתוח היום אני מתנדל מצד לצד כמו הלב הרוח אבל אני אשיג עוד כוח להתקדם אלי עתיד ואת אהבה לשכוח רק אני מגידו חדש קיים את זה, באמת מאוד חדש, כתבנו אותו לפני שבועיים בערך, נכון? שבוע? אם אפשר עוד טיפה פרוליום אחי עוד צריכה לראות איתו טוב כמה טוב שבאת אני אוהב שלט אותי תקרובת שלי ואולי יבוא עוד יום שבו נזרח השמש בליבי תקרובת שלי שלי מרגיש מוזר, אני לא אני חצי לב איתך מרגיש זר כשאת לא איתי חצי השני נשאר שפוי בתוכי תקחי מרחק מותר והלוואי ותחזרי עובד עם מול ראי רואה רק את עצמי ואת התמונות שחורות כאן אני מתבונן בחיים וגיליתי לי כלום לא נשאר כשהלך חוץ מרגע אחד כבר בטח שכח בטח הצלח להפסיק כמו הכל ולך כבר לא קשה בזמן שאני לא יכול אז מוריד את התמות מהבול בסדר ולא במכחול ויכול לשחק את המחסום חנות שלי את הכל בכל רגע שעובר אני יותר מתעייף בכל רגע חולף נשחק אותו כמו נקר כמו ברז דולף זיכרונות מתעצבים ואני מבקש יותר מדי רק בי משימה התחיל לך זמן לא לוחץ ידיים וכשתחזרי לכאן שוב בידי ארגיש סליחה זעם מתבוסס ברחמייך אהובה ואני שוב שותק כי אין לי שום ברירה והשמחה שפעם החזיקה תקווה היום שותקת שתיקה שבתשוקה מלווה במקום רוחי עולה שואפת רחוק יותר צעקות עם עוד חלקות ולא מצליח לשחרר אז כמה טוב שבאתם אוהב שאהבתי תקרובת שלי
שלי. ואולי יבוא עוד יום שבו מזרח השמש בליבי, מזרח השמש רובעת שלי. פעם את מה שהיה בינינו, כמה אהבה שעברה בין שנינו, פתאום את נעלם, פתאום אני מרגיש חצי חולה חצי משפעת, שותה לי כוס אחרי כוס אחרי כאב תמיד נשאר בלב, נמאס לי כבר לכעוס עליי, חלל, נמאס לי חלל. אז כמה טוב שבאת, אולי אני סתם חולה, כמה טוב שאת כך מדמיין, אז זיכרונות שחוזרים ואני מרגיש שאני טועה, אני נשפע כבר הלב, מה קורה איתך? אני לא יודע כמה שבאת, אני אומר שאני קובעתי ואולי עוד יום מזרח השמש בליבי. באמת כולם מוביש את הבאים שיורדים מהבמה שבועיים להתכונן, ואני חושב שבאמת, אתם מבינים למה רציתי שהם יופיעו. באמת חומרים מדהימים ויפים, ואנחנו נורא שמחים שהם ככה התחברו אלינו. טוב, בזמן ששני הנגנים הבאים מתארגנים על הבמה, אני יכול לספר לכם משהו קטן, אני מגיע הכוכב הגדול. יש המון אנשים שעושים מוזיקה והמון זה, ומדי פעם אתה נתקל בתופעות שקשה להסביר אותם. כל הכבוד, אחי. יש לי שניים כאלה בחוגיטה, בלי חס וחלילה לפגוע, אפילו בסערה. חתימה אפשר? אז יש תופעות שקשה להסביר אותם, אתם תראו את זה עכשיו.